עוצר את הכדור אחורה עם הגב למגרש, בתוך הרחבת החמש, דריבל, לא בשחקנים עושים את זה. הרכש מכפר סבא, פתחנו ואמר, הנה התאמנות, והנה השער. אוקוצ'ה עושה את זה, הנה אחת אחת, אמרנו לכם זה היה באוויר. מכבי חיפה משחקת עם עצמה בדקות האחרונות, או במחצית הזו בכלל, והעונש מגיע למרות ניר דוידוביץ' והיכולת המצוינת שלו. אוקוצ'ה מגיע ועוקץ, הנה אחת אחת, האמת בצדק. קוצ'ה מנסה לזכות בכדור הזה, בוקולי לא יכול להוציא לו, עדיין לא קוצ'ה, מבצע מצוין שלו, קוצ'ה, בכדור בשדה! איזו פתיחה פנטסטית של מכבי נתניה! מכבי נתניה, ביתרון 1-0, מול מכבי חיפה, כאשר אנחנו דקה אחת מן הפתיחה! קוצ'ה הגנאי במבצע סולו מרשים, מפרק לבדו את ההגנה של האלופה, מכניע את דוידוביץ', הוא מעלה את מכבי נתניה ליתרון מפתיע כאן אופיר חיים גובר על בוקולי. קוצ'ה שם! וקוצ'ה! זה מסתי! 3-0 למכבי נתניה! השני של אוקוצ'ה, לא יאמן, גוטמן והחבורה הנהדרת שלו פשוט מפרקת את האלופה במשחק פתיחת העונה. איזה חור גדול שם בהגנה של מכבי חיפה, כאשר מכבי נתניה חוגגת שלישי מול רוני לוי העמום. הצגה גדולה של מכבי נתניה. שני כדורים שניבטו למסגרת שלו נעדפו בצורה טובה, בינתיים בן דיין מהעבר השני, אושרי לוי יוצא, עדיפה שלו לא טובה, ועכשיו בונדה בועט, ואוקוצ'ה, וזה 1-0 למכבי נתניה. השלישי של אוקוצ'ה עונה, המבשל הוא לא פחות ולא יותר מאשר הזר החדש של מכבי נתניה, זרו בונדה, שאולי ניסה ליבוד, אבל אוקוצ'ה מקבל את הכדור, ואוקוצ'ה מכניע את אושרי לוי, 13 דקות מהפתיחה, 1-0 לנתניה. לאוון סומבו, בורח מגפני, לתוך הרחבה, והנה השני! ישר! אוקוצ'ה עושה 2-1 לזכות מכבי נתניה! אבל המחמאות, החיבוקים, השבחים לאוון סומבו, מי ששיחק בעונה שעברה בביתר ירושלים, הוא האיש שמייצר את מצב ההבקעה הזה. וכאשר אנחנו נמצאים 7 דקות בתוך המחמאות, עכשיו בונדיה בצד ימין, שכטר מחכה לכדור וגם מגיע אליו לפני גונזלס, ואיפה גונזלס ואיפה שכטר? איזה כדור גדול של שכטר! אוקוצ'ה צריך לעשות מזה 2-0 אוקוצ'ה! פנימה! מכבי נתניה משחקת כדורגל גדול והיא מובילה כאן בצדק. שכטר את אוקוצ'ה מהממים את אג'י וחזן. תראו מה שכטר עושה לגונזלס, איזה כאב ראש, איזה כדור. אוקוצ'ה מחכה, מסדר לעצמו את המצב ויורה פנימה. נתניה 2, אשדוד 0, 20. בונדיה מסובב, אג'י יוצא וחוזר, והכדור הולך פנימה. אף אחד לא מבין איך, אבל אוקוצ'ה יודע את התשובה. הכדור של בונדיה מסובב החוצה, מבלבל את אג'י, והנה מגיעה נגיחה, ואג'י מוציא את השלישי מהרשת. הגנאי יוצא, חוזר ומצטער. שער שני של אוקוצ'ה, נתניה. צ'יליאני כמחליף להופעת בכורה שלו בליגה הישראלית, אבל הכל הסיום היה של נתניה. בתוספת הזמן, טאגה מעביר למרכז, ואוקוצ'ה עושה מזה 2-0. ניצחון בהחלט מוצדק לנתניה, שהייתה עדיפה לאורך כל 90 הדקות. נתניה של עטה משיגה ניצחון שלישי בארבעה משחקים. אופיר חיים מנסה להריץ עכשיו את אוקוצ'ה, ואוקוצ'ה עובר את השוער וישר! 1-0 מכבי נתניה!
ועוד מכבי תל אביב מנסים להתאושש מהפציעה של מישאלוב שמאוד מאוד הטרידה אותם. כל הזמן המבטים מופנים לעבר הקווים, שם הוא מקבל טיפול. נתניה מצליחה בפעם הראשונה הערב לחדור את ההגנה של מכבי תל אביב ועשתה את זה יפה, ב-1-0 למכבי נתניה, שער מספר בדרך כלל הזריקות, זריקות החוץ של מדיין מגיעות עמוק עמוק לתוך תיבת החמש, הפעם הולך קצר אל שכטר וקוצ'ה עם הסיבוב עם השער. אופיר חיים מוריד מצוין לקוצ'ה. היגינס בא בטענות שהקבוצה לא הייתה ערוכה כראוי להוצאת החוץ, אבל נתניה מובילה 2-1 עם השער הזה של אוקוצ'ה. ודיין רוצה מישהו קרוב אליו, מקבל בסופו של דבר את שכטר בתוך הרבה. שכטר עם הסיבוב, שכטר גם מכין, אוקוצ'ה פנימה! 3-1 נתניה. אתה רואה שכטר? כשמוסרים יוצאים מזה דברים טובים למכבי נתניה. שער עשירי עונה של אוקוצ'ה, אגב 7 מעשרת השערים האלה הופקו מחוץ לקופסה. בן אדם פוגע טוב יותר בחוץ. עכשיו כהן בתוך הרחבה והנה! אוקוצ'ה למכבי נתניה. מזל טוב! של נתניה עם ימבולסקי מול דואני, משאיר את זה לאוקוצ'ה. אוקוצ'ה מנסה להשתחרר וזה ברשת! איזו בעיטה נהדרת של אוקוצ'ה! אבוקסיס ראה כבר בצד השני אולי שער יתרון של הפועל תל אביב, אבל אחרי השטות שלו ובאה מתפרצת שהוציא ימבולסקי ומסיימת בשער מצוין של אוקוצ'ה. מכבי נתניה חוגגת יתרון חוץ בבלומפילד מול הפועל תל אביב. תראו את אוקוצ'ה, הוא מסדר לעצמו את המצב, הניף את הרגל ושולח כדור נהדר לפינה. נתניה 1, הפועל תל אביב 0. כן, וזה מה שציפינו שנתניה תעשה. הפועל תשלח שחקנים קדימה ונתניה תנסה במתפרצת. התנועה של אמפולסקי משכה את רני דואמי איתו והשאירה את אוקוצ'ה לבד. לא היה אף שחקן של הפועל בהגנה שניסה ללחוץ אותו. אוקוצ'ה בעט נהדר לפינה, לפינה הימנית של עניימה, לא היה לו שום סיכוי להגיע לכדור. מאיר, שר בדקה הזאת, יהיה לנו פה משחק לדעתי. התקפה הזו עושה, הוא לא מגיע עכשיו לרוזנטל, בעמדה טובה, החליף כיוון טוב מאוד. הנה זה בא, שר! שר של אוקוצ'ה, בתוספת הזמן. 1-0 נתניה, עבודה תחנה מצוינת של סניר גואטה מצד ימין. כדור חד וחזק. אוקוצ'ה הגנאי מכניס את הרגל וקובע שער מצוין, שער מספר בעונה, שער ניצחון קרוב לוודאי. אני כמעט בטוח שאולי היה פה נבדלון קטן, מה אתה אומר? נבדל ממש לא היה פה, אבל עד כמה הגול הזה שקיבלה מכבי תל אביב מראה למה היא במצב שבו היא נמצאת. כמה לוזרים הם יכולים להיות לקבל גול בתוספת הזמן אחרי משחק כל כך גרוע, גם שלהם וגם של מכבי נתניה, שמישהו מהם היה לוקח אחריות ושומר על הכדור. אבל פה אנחנו רואים את השער של אלמוקר, שדרך אגב ניסה לבוא את השער, אבל אוקוצ'ה דחף את הרגל שלו כמו שצריך. מי התחיל את הגול? שכטר. רוזנטל מוסר יפה מאוד ימינה, אין נבדל כמו שראיתם, היה קו אחד ברור לגמרי, ואפשר גם לבדוק את זה על קו ה-16. ממש מצב של קו אחד מדויק. יופי של כדור רוחב, יופי של שער של אוקוצ'ה, והמשחק... והנה הכדור הזה נכנס! אוקוצ'ה! דודוביץ' ושחר לא יודעים מאיפה זה בא להם! נתניה 1, חיפה 0, 24 דקות מן הפתיחה. לזה קוראים גול משום מקום!
מוציא את, את ישראלביץ' מכפר סבא, אני לא יודע מה יש שם. לא שהוא לבד משחק, אבל הוא כוח מאוד רציני בקבוצה. רק בין 25. קיויו, לשכטר. משחק גרוע מאוד של שכטר הרבה. מאבי עם ההגבה, ואיזו עדיפה של לויטה, ועכשיו זה ברשת. או קוצ'ה, עושה אחת אחת, דקה 82. הגבה נהדרת של טל מאבי, מחזיר על הטעות שלו בשער הראשון. קיויו נוגח, סוחט עדיפה גדולה מלויטה. אבל לויטה כאן, היה צריך את החברים שלו, שיעזרו לו, והם לא עזרו לו. תראה את ההגבה שמוציא תחת לחץ. איזה הגבהה, הגבהה מצוינת, ופה אתה רואה קיויו כשהוא רוצה, וכשהוא בא נכון לכדור, וכשהוא נלחם באמת כמו שצריך, הוא עולה על כולם ודוחף את כולם ונוגח למשקוף, וקוצ'ה ניצל את הכדור החוזר ועשה 1-1. פה הגנה, החמנו לה כל כך. החמנו פה, אבל פה השוער היה חייב לקחת את הכדור הזה. בואו נראה. לא, הוא עודף את זה למשקוף, הוא לא יכול להגיע לכדור. הוא עודף, אבל הוא המשיך להיות שם ליד הקורה. במקום לחזור לאמצע השער. שתיים דקות עברו, אושרי גיטה שלח את אוקוצ'ה לאחד על אחד מול השוער, ובמשחק הבכורה שלו בסכנין סידר יתרון ראשון, 1-0. אוקוצ'י, לזכות בני סכנין, לוזון עם ההגבהה. הנגיחה הזו מוצאת את השוער לא מוכן, הנה הקוצ'ה, והנה השוויון! קוצ'ה עושה 2-2 אחרי טעות גדולה של דרגוסלב יבריץ', וקוצ'ה הולך לקהל להגיד ברוכים הבאים, 2-2. תראה את ההגבהה הזו, ותראה את היציאה הגרועה של יבריץ', יאיה פטי נוגח, ואיך מכאן מצליח לכבוש, הכדור נוגע בטולי ג'ונסון, קופץ מעל יבריץ', ועושה שוויון, 2 בין מכבי תל אביב לבני סכנין. ושוויון צודק, מכבי תל אביב בחצי השני, התחילה את החצי, הייתה לה הזדמנות מצוינת להעלות את התוצאה ל3, ולא ניצלה את זה. תופס מקום בעומק, סכנין עושה את זה לאט מדי, אין סומבו, ננסה לשלוח את אוקוצ'ה עכשיו, אוקוצ'ה מקפיץ את זה, וזה הולך לרשת! 1-0, סכנין, איזו שטות של שמוטולסקי, השוער הפולני, ואוקוצ'ה עם השני של העונה, איזה שער מפתיע, 12 דקות במשחק, סכנין עולה ליתרון 1-0. לא הרבה אוהדים עשו את הדרך מסכנין, הם מאוד מאוד מוכזבים מהקבוצה שלהם, ועכשיו הם זוכים לקצת נחת. הנה הכדור של אינסומבו, שולח את זה לאוקוצ'ה, גונזלס חולם, תראו מה עושה שם אוטולסקי, הכדור הזה נכנס, אפילו אוקוצ'ה לא כל כך מאמין שהוא הגיע למצב הזה. 1-0 לסכנין, אנחנו בדקה 12 למשחק, הנה אינסומבו, רואה את התנועה של אוקוצ'ה, שולח לו את הכדור, גונזלס מאפד אותו, שמוטולסקי עם יציאה פשוט איומה, ו-1-0 לסכנין. מחזיר את זה לחמד גנאים, אבל הכדור שלו עכשיו לא מדויק, וורמוט מוציא את הפועל תל אביב להתקפה. אל סמואל יבואה, לא מדויק, עזריה עושה עבודה טובה, לחלד חלילה, לא בנבדל, יכול לשלוח את הכדור אל הרחבה. אוקוצ'ה, בואי פנימה! איזה יופי! צדק, צדק, תרדוף, והשער הזה עושה צדק עם המשחק הזה. כי בני סכנין הייתה טובה יותר, כי בני סכנין החזיקה בכדור, סיכנה את השער, והשער הזה לתפארת מוצדק לחלוטין, 1-0. עזריה מתחיל את העבודה הזאת, עבודה מצוינת שלו, לחלד חלילה, ששולח את הכדור הזה לרחבה, ואוקוצ'ה מסתובב ויורה לרשת. יופי של שער. תשמע, קודם כל שער גדול, כשאנחנו רואים שיש הרבה תנועה בתור הרחבת ה-16, זה מתחיל דרך עזריה שמחלץ כדור עם תנועה נהדרת שלך לילה. תשמע, אוקוצ'ה מקבל את הכדור, עוצר אותו כמו גדול, לוקח את הכדור ברגל ימין, סיבוב נפלא של חלוץ, ועם רגל שמאל הוא בועט, ואני אמין שום סיכוי ממרחק הזה. ו-
ומאיר כהן עודף את הנגיחה הזו של ישראל לויץ'. עבודת הגנה מצוינת של מאיר כהן מול האיום של ישראל לויץ', ועכשיו זה הוצא גיא. אוקוצ'ה פנוי! וזה ברשת! 1-0 לסכנין! אוקוצ'ה מגלגל את הכדור הזה פנימה. מכבי תל אביב כמעט מפקיעה בעבר השני, והנה סכנין יוצאת למתפרצת. העורף של מכבי תל אביב פרוץ לגמרי, ואוקוצ'ה שולח את הכדור הזה פנימה. תראו, רק שני שחקנים נשארו שם בקו האחורי. צגה עם פעולת ההכנה המצוינת, ואוקוצ'ה לא מתבלבל, שומר על שקט, והכדור הולך עמוק אל תוך הרשת של מכבי תל אביב. גול ענק של אוקוצ'ה מהטעם הפשוט, זה גול של חלוץ. בכדור הראשון שטל חן מעיף לכיבול שלו, מתייצב כמו חלוץ אמיתי, משתלט על הכדור ומוריד אותו לצגה. צגה היא בהחלטה מצוינת, משנה כיוון ונותן לו... כאן בסכנין, כמעט 2,000 צופים, בדוחה, ועכשיו פנימה, 1-0! אוקוצ'ה, שערו החמישי במדי סכנין, הוא חולף כאן בקלות. מירנאי מחליק מתחת לגלישה של עמוס, פנימה! 1-0 סכנין! עוד מבט מהזווית הזו, אפשר לראות את השער היפה הזה של אוקוצ'ה. יש השראה על הכישרונות הצעירים שצומחים בלי הרף בשכונה ומגיעים ללבוש את חולצה הכתומה. הנה שער! של סכנין, אוקוצ'ה עם הריצה הזאת באלכסון מגיע בתזמון מצוין אל הכדור. שחקני ההגנה של בני יהודה עמדו והסתכלו, ואוקוצ'ה ממשיך במסורת הכיבושים הנפלאה שלו בבלומפילד. הוא עושה עכשיו אחד גם בגביע נגד בני יהודה. גם הבוראיה עולה למעלה, חמד גנאי מעלה את זה לעברו של הבוראיה, נוגח פעם אחת אוקוצ'ה, פנימה! 3-1 לסכנין. אמרנו שגם הבוראיה שיודע לנגוח עולה למעלה, אז הוא נוגח פעם אחת, הוא קוד שלום מכוסה, והוא כובש את השישי שלו. הנה הנגיחה של הבוראיה, הוא קוד שעל קו החמש לרשת הגבוהה ופנימה. 3-1 לסכנין. קוצ'ה כבש נגד אשדוד גם בסיבוב הראשון, אז אשדוד ניצחה 4-2. שער יפה, שטויקיץ' לא יכול לעשות שום דבר. את הגול של גומז. 3 דקות חולפות, שוב אקו בהתקפה, סימן טוב עם כדור ארוך. סימן טוב ומצוין, חשוב לציין. נכון, ובן מרטין, 2-1 של אוקוצ'ה כמובן, בן מרטין מבשל לאוקוצ'ה, 2-1 לאקו, אייזיק אובודו בשמו המקורי. אוקוצ'ה נצרת, וכך מבקש הקהל של אחי נצרת, יאללה נצרת, ויאללה הפועל אקו, סימן טוב, כדור טוב, איזה שער של אוקוצ'ה. איזו עבודת הכנה נהדרת ואיזו התקפה לתפארת להפועל עכו. ה-26, הפועל עכו 1, אחי נצרת 0, אוקוצ'ה. זה האיש שמקפיץ כאן את האוהדים עם שער שלישי העונה, שער שמעלה את הפועל עכו בקו התחתית ליתרון על אחי נצרת. 1-0 לקבוצה של ירון אופנבוים.
זה מתחיל מימין, עובר דרך שחר סימנטוב שמזהה את אוקוצ'ה פנוי, אוקוצ'ה מהאוויר לא מותיר שם דיל של סיכוי לז'וסנן מייבי. אמרנו פורצה נצרת, דווקא פורצה אקו וגם צהוב לאוקוצ'ה. כדור טוב של סימנטוב, עכשיו אוקוצ'ה עובר, זה יכול להיות השוויון, זה יהיה השוויון! כן! רועי דיין המחליף קובע כאן, 1-1, עבירה לא הייתה כאן, הייתה נגיעת יד, זה צריך להיות אדום לדלה אינוגבה, הוא נוגע ביד מחוץ לרחבה, זה היה צריך להיות כרטיס אדום,